חבר הכנסת עודד פורר, שלום לך, לילה טוב. שלום רב. חבר הכנסת פורר, בליכוד בודקים את הרוב, אם יש רוב לפיזור הכנסת, זה בתיאום איתכם? אנחנו לא מעוניינים בפיזור הכנסת, אנחנו בסך הכל בסוף רוצים להגיע לחקיקה שהיא חקיקה טובה, כן. אבל אנחנו גם לא נצביע בעד חוק השתמטות כפי שנוסח ורוצים שיצביעו בעדו. ולפני שנדבר על החוק בכל זאת, אנחנו שומעים שיש איזה שהם מגעים עם סיעות הקואליציה, עם השותפים, ואני שוב שואל, האם גם אתם בסוד העניינים? תשמע, אנחנו בסך הכל אמרנו שאנחנו לא רוצים בחירות, אנחנו רוצים שהבחירות יתקיימו במועדם בסוף 2019, כן. אבל מהצד השני גם אף אחד לא יכול עם אקדח לרקה להכריח אותנו להצביע בעד חוקים שלא נצביע עבורם. מכאן ואילך לא צריכים לנהל איתנו מסע ומתן, בסוף הקואליציה תקבל את ההחלטות שלה, אתה יודע, הנהלת הקואליציה יחליטו עם איזה חוק הם באים, ירצו לפזר, לא ירצו לפזר, אנחנו לא במשחק הזה. טוב, אני יכול להניח שמעבר לזה שאתם לא במשחק הזה, אתם בכל זאת רואים חדשות וראיתם הערב את הסקרים שהתפרסמו. אורלי לוי, לשעבר אצלכם עם 5 מנדטים, ישראל ביתנו עם 4, זאת מגמה מדהיגה מבחינתכם? לא, תשמע, אנחנו מאוד מאוד רגועים ומאוד מאוד בטוחים, גם באג'נדה שלנו וגם בדרך שלנו. אתה יודע, יש סקר עכשיו, יהיה גם סקר בשבוע הבא, וגם בעוד חודש ובעוד חודשיים, וראינו סקרים לפני הבחירות האחרונות, ואחרי הבחירות האחרונות, בסוף, ביום הבוחר, אנחנו גם יודעים וגם מכירים גם את הבוחרים שלנו, וגם את האג'נדה שלנו שקידמנו, לפחות מאז הבחירות האחרונות בוודאי, כן. שאני בטוח שנקבל עליה את העדת הציבור. והבוחרים שלכם, אתה מעריך, יסלחו לכם שהלכתם למערכת בחירות שהחרדים, הנה אומרים, אנחנו מסכימים עם להעביר את החוק רק בקריאה ראשונה, אפשר לשבת אחר כך, לשלב את צהל, לבחון פתרונות אחרים, יש עדיין זמן עד ספטמבר. מצוין, אז מדוע ללכת למערכת בחירות? אנחנו לא בעד מערכת בחירות, אנחנו לא חושבים שיש צורך לפזר את הכנסת. אנחנו נצביע נגד החקיקה הזו, יעבירו אותה, בסדר, ירצו לקבור אותה כמו שצריך, יקברו אותה, אז אין שום בעיה. לא יקברו את החוק הזה, אז תהיה בעיה, ולכן אני לא מצליח להבין למה מישהו מנסה לגרור פה לבחירות. אנחנו בוודאי שלא מעוניינים בבחירות. אוקיי, חבר הכנסת עודד פורר, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה.